הלו. הוא פנה אליי לפני כמה דקות ואמר שהוא רוצה שנעשה את זה מחר. אני מבין. תביא את המזוודה ותודיע למשה. אינשאללה אני אהיה שם. על מה זה הפעם? לא לטלפון. אז על מה הוא רוצה שנשחק הפעם? וואלה, פעם שעברה הייתי מבסוט איך ניצחתי אתכם וקיבלתי לה את כל ה-72 בתולות. ויחר אף אדוני כמגוון הדתות, מלחמה יוצרות עין, ורבה רעת האדם בארץ. ויאמר אדוני כי יתאחדו הדתות לדת אחת, וישחקו שליחי הדתות, וינצח האחד אשר דתו תהיה אחת. וירא אדוני כי טוב.